בשעה 4, להיטים, לשמח את עם ישראל. זו התוכנית, אפשר לכתוב על זה שיר לדעתך? בוא נגיד, מה הטקסט אתה אומר? מרוקשים, שעה 4, לשמח את עם ישראל, מה עוד? כן, אני יודע, להיטים. יש גיטרה פה? יש גיטרה. מרוקשים, מרוקשים. בשעה ארבע עם אמירה בלולו, בשעה ארבע עם אמירה בלולו, ברוך השם, ברוך השם. בכל המוסיף גורע. ענק!